שלום חברים היקרים, סנטה קלאוס בדרך. רציתי עוד פעם להזכיר שאפשר בעזרת הפטריות לצאת מהתמכרויות, ולמרות שאני זוכר שהקלטתי כבר איזה וידאו על זה, אבל מאז השתנו דברים, אני השתניתי ויש יותר ניסיון ויש יותר עובדות, מלא עובדות, אנשים מפסיקים סמים עם אמניטה. מקוק עד סיגריה, כן? למרות שסיגריה לא פחות מסוכנת מקוק, אבל ההבדל שזה נקרא בשם סמים והסיגריה נמכרת לכל מאן דבעי. אותו דבר אלכוהול וכן הלאה. ויש גם סמים שמקבלים מרשם, ואז לא יודעים איך להתפטר מהאופיאטים האלה. אז אופיאטים זה מאוד קשה, במיוחד שיושב בראש את הזה שנותן מרשם, כן? זה מעיד על בן אדם שהוא עדיין יש לו אמונות תפילות, זה נקרא. עכשיו אני אגלה לכם עוד משהו, אני עכשיו עושה קורס, לומד בקורס של מטפלים באיזו שיטה מסוימת, אצל בן אדם מאוד מיוחד וחכם וחזק, רב משה הרמוני אולי, מישהו מכיר. ואני גם אהיה מטפל. עד עכשיו אני התנגדתי לקטע הזה, למה? לדעתי, אבל דעתי זה דעתי, זה לא דעת כולם. אני לדעתי, בן אדם הוא אמור להיות מטפל של עצמו, במיוחד שיש לו את מה שהוא יכול לקבל פה, את הפטריות מרפא, שהם פותחים לו אזורים האפלים במוח, כגון אמניטה. עכשיו, מסתבר שלא כולם עדיין התפטרו מאמונות הקדומות ואמונות תפילות. בדיוק זה אנחנו לומדים גם בקורס, שהמטפל הוא אמור לעשות סדר בראש של המטופל, קודם כל, להפריד את הדעות הקדומות ואמונות קדומות שלו, כדי שהוא יתרכז רק בשיטה שהמטפל הזה מביא לו. אם הוא יחשוב, זה עוד אחד רק בשביל וי, ואני אמשיך, שום דבר לא עוזר, זה לא טוב. ואם הוא יחשוב, טוב, נו זה לא כזה בדיוק, יש את ההוא שנותן מרשם, זה יותר טוב, זה גם לא טוב, זה יבלבל לו את המוח. אז צריך לעשות מה שנקרא נקודות על I, ולברר את העניין בראש קודם על זהו. אז על זה אני חשבתי, כשחשבתי למה אמניטה עוזרת הכי הרבה לאנשים שעברו כבר 7 מהדורי גיהנום ואין להם אמון בכלום חוץ מאמניטה. למה? בדיוק זה. היא עשה את זה באופן טבעי, או ככה זה סדר העולם נעשה, שלאמניטה באמת באים אנשים שאין להם תקווה כבר, באמת, והיא עוזרת להם היא עוזרת, דווקא בגלל זה שאין להם תקווה. עכשיו אני מבין בזכות הקורס הזה שהתחלתי לעשות, ללמוד, בגלל שלבן אדם יש כל מיני מחשבות, עוד חרטה, אז זה לא יעזור. בגלל המחשבות שלו. אז פה באמת אני בדרך כלל, אני אעשה את העבודה הזאת בלי לקרוא לעצמי מטפל, אני לא מעז לקרוא לעצמי מטפל לפני שאני לומד להיות מטפל. אני כן מטפל בפטריות מרפא, אבל לטפל בסיפור הזה של בן אדם המנטלי, המבנה המנטלי הזה, בזה אני גם יכול לטפל, אבל אני גם רוצה ללמוד לעשות את זה באופן מסודר, ולקבל גם מה שאני לא יודע. איפה שאני לומד אני מקבל דברים שאני לא יודע. ברוך השם, זה אושר ללמוד. אז כן. רגע. טוב, אז אמרתי, אמניטה באופן מובנה יש לה את הקטע הזה שהיא מטפלת באנשים בעיקר שאפס תקוותם, אפס תקווה, שאין להם אמונות קדומות ולא רוצים לעשות עוד וי, או שהם כבר עושים ככה, לא משנה.
אז זה מה שהמניטה כבר עשה לפני שהמציאו כל מיני שיטות טיפול. היא עוזרת לאנשים שאין להם תקווה כבר. ואנשים שהם מכורים, זה הבעיה שלהם, שאין להם תקווה. זה מה שהם מכניסים לראש, גם ב-12 שלבים, הם אמורים להגיד אני נרקומן. זהו. הוא חייב, בשביל שיקבלו אותו למערכת של 12 שלבים, הוא צריך להדות ולהדביק על עצמו את הנרקומן. ורק משם הם מתחילים לטפל בו. אבל איך אתה יכול לטפל בנרקומן שהוא מודה שהוא נרקומן? לא, אין דבר כזה נרקומן. יש בן אדם שהוא נפל בסמים, והסמים מפרמטים לו את השכל, תודעה. הסמים לא סתם ככה קוראים לו סם, זה סם, יש סם חיים, סם מוות, שורש של סמים מאוד גבוה, והסם הוא משתלט על בן אדם ומכניס לו מחשבות שהוא לא יכול לבד, וגם לבד הוא לא יכול כי הוא נרקומן. הוא רק יכול להיות ככה באיזון מסוים כל עוד הוא ממשיך לתרום ל-12 שלבים את עצמו, את האמונה שלו, את הכוח נפשי שלו. ככה הם מקבלים כוחות, כמו כל דבר שאתה, איפה שהמחשבה, שם כל האדם, כן? אז איפה שאתה מאמין, שם אתה נותן להם כוח, והם בעצם משתמשים בזה רק בשביל לזהו. אף אחד לא יוצא נקי משם. עכשיו, אני פיתחתי שיטה מזמן לעצמי, אני גם נפלתי פעם לאיזה סם, לא גרס, גם גרס. אז פיתחתי לעצמי שיטה, יצאתי, אבל עוד פעם, זו שיטה בלעדית שלי, אני לא יודע אם זה מתאים לכל אחד, אבל מי שרוצה, אני אספר לו בארבע עיניים. ואף פעם לא אמרתי לעצמי שאני נרקומן, ואף פעם לא קניתי סמים לאבא, רק להיום. כי תמיד אמרתי, זהו, אני חקרתי את העניין, נכנסתי לעומק בשביל לצאת החוצה, אני ידעתי שאני לא שם, שזה לא בשבילי, וסמים לא מדברים עליי. וחס ושלום אני לא נרקומן, אף פעם. לא הייתי נרקומן, אף פעם. וחס ושלום להגיד על עצמך שאתה נרקומן, אל תגידו לעצמכם שאתה נרקומן. וזהו, ויש פה תקווה, ויש פה באמת, גם בעזרת השם אני אלמד את השיטה בקורס. כבר למדתי משהו, בבקשה, שבשביל לגשת למשהו צריך לזרוק, כמו שאומר רבינו נחמן, לזרוק את השכל. לא את השכל שאתה חושב בו, את השכל שהכניסו לך. את השכל הטבעי הזה שהוא אומר ככה אם זה, אז כאילו כל מיני סיבות ותוצאות שהן, הסדר שלהם הפוך קצת. מחליפים סיבה בתוצאה ותוצאה בסיבה. אף אחד לא נרקומן, ובשביל להפסיק סמים צריך כן רצון. יש אותו. לכל משתמש יש את הרצון להפסיק. בדוק. וצריכה המניטה, וצריך באמת להישען עליה, כמו שאין לנו על מי לסמוך חוץ מאבינו בשמיים, ואין לנו על מי לסמוך חוץ מהמניטה בארץ. ברכה והצלחה.